שלום לדוקטור אורי מילשטיין, ברוכים הבאים לתוכנית, איך אתה מרגיש היום? אני מרגיש מצוין שאני נפגש איתך, שלום לך מיכאל בלום. שלום, אז קודם כל אני, מישהו ביקש אותי לראיין אותך, הרבה פעמים זה קורה שיש איזשהו צופה או צופה שולחים לי בקשה לראיין מישהו. עכשיו אני לא חוקר על האנשים שאני מראיין, אבל עליך ככה קצת בדקתי, ראיתי שאתה מבין במלחמות ושחקרת כל מיני מלחמות ישראל, אז בוא נתחיל ככה בכללי, אם אתה יכול להסביר בעצם מה הרקע שלך. הרקע שלי הוא, קודם כל אני דוקטור, הייתי בצנחנים, שירתתי בצנחנים, ובצנחנים הייתי בסוף השירות החובה, מינו אותי להיסטוריון של הצנחנים. אין לזה תקן אמנם בצבא, אבל בשנות ה-50 הצנחנים עשו מה שהם רוצים, ועוד לפני סיירת מטכ"ל והיחידות המיוחדות, אז בעצם חטיבה 35, גדוד 890, היו סוג לעצמם, עשו מה שהם רוצים, ואני הייתי עד אחרי מלחמת יום הכיפורים, היסטוריון של הצנחנים, אבל כיוון שאני, נגיד בטבעי, עוד לפני שהלכתי לאוניברסיטה, הייתי חוקר, ויש לזה ביטויים גם בתקופה של התיכון והיסודי, אז אני בעצם ניצלתי את המעמד שלי כאחד מתוך הצבא, להגיע לכל המסמכים ולכל הארכיונים, דבר שחסום בעיני כל החוקרים. אבל בתור אחד שבא עם אישור צבאי פנימי לצרכים פנימיים, אז אני בעצם הגעתי לכל הדברים. ומה עושה היסטוריון? מה עושה היסטוריון? חוקר. מה עושה היסטוריון? מראיין. למשל, יצא לי ככה שב-1963 ראיינתי את אריק שרון. מי ידע מי זה אריק שרון בכלל? מי ידע על ה-101 בכלל? המפקד שלי בטירונות, זאת אומרת, המגד היה רפול, ורפול לימים היה סמחת, וכשהוא היה סגן מפקד החטיבה, הוא בא למחד, זה היה אלי זעירה, אלי זעירה מאמן במלחמת יום הכיפורים, ואמר לו, אני חושב שכדאי שיהיה לנו היסטוריון. אז אמר לו אלי זעירה, טוב, ניקח איזה פרופסור באוניברסיטה ויעשה מילואים אצלנו. אמר לו, לא, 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 יש בגדוד אחד מצוין, תאר לעצמך, הכיר אותי רק את טירון בן 18, ובצורה כזאת נחשפו לפניי הרבה חומרים, ראיינתי הרבה מאוד אנשים, ולימים גם פרסמתי סדרה של 4 כרכים, ההיסטוריה של הצנחנים. אבל בעצם הקריירה שלי כחוקר מלחמות התחילה בגיל 14, זאת אומרת שהייתי בכיתה ט', ואז בבית ספר שבו למדתי, כפר הנוער הדסים, שלמדתי שם מכיתה ט', זאת אומרת מכיתה ז' עד כיתה ט', אז בתלמיד כיתה ט' מינו אותי לארגן את מסיבת יום העצמאות של 1954. אבל כיוון שאז, גם אז כבר הייתי, התעניינתי כאחד, לא רק שמקבל מה אומרים לו או מה כותבים, אלא הוא מנסה לחקור, אני החלטתי שהנושא של מסיבת יום העצמאות תהיה פרשת הלמד ה'. מה זה? מה זה למד ה'? אתה בעצמך לא, המילה למד ה' לא אומרת לך כלום? לא. מעניין. לא, אני חייתי בחול 26 שנה, ואני גם לא קורא עיתונים ולא רואה טלוויזיה 22 שנה, אני מתנתק מכל הדברים האלה, אבל בוא, אולי גם צופים אחרים כמוני לא יודעים, מה זה? יכול להיות שגם לא שמעת על יציאת מצרים. בכל מקרה להבדיל, פרשת הלמד ה' היא המיתוס הכי מפורסם של מלחמת העצמאות. אז אם שמעת שפעם היה מלחמת העצמאות, במלחמת העצמאות הייתה פרשת הלמד ה', מה היא? ש35 אנשים, למעשה באופן מדויק יותר 40, אבל מה שידוע זה 35, 35 אנשים, לוחמים של הפלמ"ח, נשלחו מירושלים לגוש עציון בחודש ינואר, זאת אומרת אנחנו מדברים על ב-15, 16 לינואר, זאת אומרת חודש וחצי אחרי פרוץ המלחמה, בדרך לפי המיתוס הם נתקלו ברועי ערבי, אבל אנחנו הרי טוהר הנשק,
תואר הנשק מאז אברהם אבינו לפחות, אז אנחנו עם לפי עקרון תואר הנשק לא נגענו בו, הלך אפשר להגיד הכריז שיש פה אויב, תוך כדי מלחמה, באו הערבים ורצחו את כל ה-35. על הרצח הזה בין היתר חיים גורי כתב את אחד משני השירים הכי מפורסמים של מלחמת העצמאות, שהוא הנה מוטלות גופתנו שורה ארוכה ארוכה. אולי שמעת על זה. השיר השני הוא של נתן אלתרמן, מגש הכסף. בכל אופן, פרשת הלמדהי היא הפרשה, נקרא לזה המיתוס, שעד היום בתנועת הנוער בני עקיבא הוא כמעט אפשר לומר נושא ההכשרה המרכזי. יודעים מה זה, לומדים את זה, עושים סיורים, משחזרים את הפרשה ברגל, נגיד לקראת יום העצמאות או בתקופות אחרות. מה התברר לי בגיל 14? שכל מה שיודעים, אני לא מדבר עליך, שלא ידעת כלום, אבל כל מה שיודעים, בכל זאת הרוב יודעים, תשאל מוראיינים אחרים שלך, ככה בשביל התרגיל, אם שמעו על פרשת הלמדהי, בכל אופן, כל מה שיודעים לא נכון. זאת אומרת, הסיפור עצמו, על מה שהיה בלמדהי, שזה דבר מפורסם, עכשיו שים לב, 35 אנשים, גם היום כשנהרגים 35 אנשים, זה לא מעט, היום גם כן אחד נהרג, מיד מכריזים על זה ומספרים סיפורים, אבל 35, אל תשכח שביישוב היו רק 600 אלף, אפילו לא מיליון, בית לא רק שהם סתם, אלא הם פלמחניקים, זאת אומרת, כאילו תגיד שהיום נהרגים 35 מסיירת מטכל נניח, זה לא דבר, או טייסים, זאת אומרת, זה דבר מאוד מאוד מפורסם. אבל מה לא נכון? מה האינפורמציה שלא נכונה, שגילית? שתהיה ותהיה לך סבלנות, אז תשמע. כן. בכל מקרה, אני התברר לי, אחרי שחקרתי ובדקתי וריינתי את הקרובים, את ההורים, וחוץ מזה שלושה חזרו, זאת אומרת, יצאו 38, למעשה הגיעו לנקודת היציאה 40. יצאו 38. שלושה חזרו, את השלושה שחזרו יכולתי לראיין, וגם דיברתי וקראתי והתברר לי שהדברים לא נכונים. עכשיו השאלה הראשונה נשאלת, למה באחת בלילה, לא ביום שהם נהרגו או בלילה שנהרגו, לילה קודם, זאת אומרת שהלמדי הלכו פעמיים, למה באחת בלילה פתאום שולחים 38 אנשים מירושלים לגוש עציון דרך מה שהיום קריית יובל, והם באמצע הדרך חוזרים. מה קרה? מה הדבר הנורא שבאחת בלילה שולחים אותם? שים לב, היה דבר נורא בשישה באוקטובר, ולא עשו שום דבר. זאת אומרת, ועובדה היא שבסופו של דבר באו שם לעוטף עזה, ועשו מה שעשו החמאס. פה כן, היה משהו כזה שהחליטו באחת בלילה לעשות. מה היה הדבר? יום קודם, ב-14 לינואר, היה קרב גדול בגוש עציון. ואריה טפר, מפקד כיתה, תקף 3,000 איש, 3,000 איש, זה הקרב הכי מוצלח בכל תולדות, אפשר להגיד מדינת ישראל, לא רוצה להגיד העם היהודי, כיתה אחת בלבד של 10 אנשים, תקף 3,000 איש, הרג בהם, הוא לא תקף את כולם יחד, אלא קבוצה מסוימת על אחת הגבעות בגוש עציון, הרג בהם כמה שהרג, ואחרים ברחו, וזה היה כמו בניין קלפים, וכל ה-3,000 ברחו. בקבוצה הזאת של אריה טפר, שבינתיים הצטרפה עוד כיתה, נהרגו 3 ונפצעו 9. מפקד הגוש עוזי נרקיס, לימים אלוף פיקוד מרכז בצהל, בששת הימים, שלח מברקים, שאם לא ישלחו מיד פלזמה, הפצועים ימותו, שהפצועים גוססים. ואז באחת בלילה, שלחו את ה-38 להביא פלזמה. אבל הם טעו בדרך. זה כמובן לא ידוע, כי זה קצת מקלקל את העניין שטעו בדרך. אז למחרת שלחו אותם עוד פעם. עכשיו, היו שם אין סוף מחדלים. כל המחדלים האלה לא ידועים, אבל הדבר העיקרי, שבבוקר של אותו יום חמישי, 16
בינואר, הבריטים באמבולנסים העבירו את הפצועים לירושלים, וכשהם הלכו להביא פלזמה, לא היה שם פצועים. זאת אומרת, הם נהרגו לשווא. וכדי להסתיר שהם נהרגו לשווא ושאר המחדלים שהיו, שזה כל זה תוכל לקרוא בקרך חמישי של סדרת ספריי בשדות הקרב של מלחמת העצמאות, שבינתיים התפרסמו 12 ומיועדים, אני בן 84, אז אם לא בטוח שיהיה לי זמן, אבל המיועדים 30 כרכים, אז בקרח החמישי אני מספר את כל העניין, אם הנושא מעניין אותך תוכל לקרוא. אוקיי. בכל מקרה, כשאני התברר לי בגיל 14, שהפרשה הכי משפיעה בתרבות הישראלית של שנות החמישים, אני לא אומר היום, שנות החמישים, אני לא יודע מה היום הכי משפיע, אם בכלל משפיע משהו, כי לפי השיבה לחודש, אלה שעמדו בראש הצבא, זאת אומרת, הלוי ונתניהו ואחרים, אין להם מושג בכלל על צבא ומלחמה כמו שתפקדו. זאת אומרת, זה לא שאני חושב שבגלל שאני ימני או אני שמאלי, הם לא יכולים. אני לוקח את רק מה שהיה בשבעה לחודש. מי שניהל את העניינים בשבעה לחודש, לא מבין את העניין. עכשיו, כיוון, אבל זה מה שהיום. אבל למה לא מבינים את העניין? ופה בעצם אפשר לסיים את השיחה בינינו, כי לא מספרים את האמת על הליקויים. ואם לא מספרים את האמת על הליקויים, זה כמו שאם אתה חולה, לא תספר את האמת לרופא. אם לא תספר את האמת לרופא, אז תחלה עוד יותר. כן, אז לגבי הליקויים, אני רוצה לשאול אותך, מה שהבנתי מהלמד ה' זה שהייתה טעות, אתה יודע, טעות יכולה לקרות, הבריטים לקחו את הפצועים, מי שהיה אמור לדעת על זה לא ידע על זה, טעות, אנוש, קורה, כמובן שזה חבל שמתו 38 איש, אבל טעות יכולה לקרות. לעומת זה, הבנתי שבשביעי, אני ראיינתי פה כמה אנשים שמביאים מוכחות, שבשביעי לספטמבר היה שיתוף פעולה מבפנים, משהו הרבה יותר חמור מטעות אנוש. אתה מודע על הפרטים האלה? שמע. אתה אומר שאתה ראיינת 1,000 איש. 1,500. 1,500. אני בינתיים ראיינתי 20,000 איש. טוב, אתה בין 84, אני כולה בין 12. אתה יכול להניח שמשהו אני יודע מהדברים שאתה יודע. כמעט הייתי אומר שבנושא מלחמות, כל מה שאתה יודע אני יודע פי 3. לא בגלל שאני כזה חכם, בגלל שהנושא הזה של המלחמות, זה העיסוק שלי ב-70 השנים האחרונות. אז אני שואל אותך. אז עכשיו לגבי השבעה לחודש. קודם כל, התגובה שלך על הנושא של המדעי היא תגובה של אדם שלא מבין את הנושא. כי אני, מתוך מה שאני אמרתי, לא יכולת להעריך שהייתה טעות. כל מה שאמרתי לך שזה מה שהיה. עכשיו, אם אתה למשל, רק בשביל להראות לך עד כמה אתה לא מבין את העניין, כשהפצועים הגיעו לירושלים, מפקד על המדהי דני מס היה בירושלים, והוא גם נהרג בלמדהי, אבל כשהפצועים הגיעו לירושלים, יחד איתם הגיעה החברה שלו מגוש עציון, והחברה שלו נפגשה איתו. אז זאת אומרת שדני מס לפחות ידע, אבל אם דני מס ידע שהוא היה סמגד, סגן מפקד הגדוד, צריך להניח שמפקד הגדוד ידע, ומפקד הגדוד היה צבי זמיר, וצבי זמיר היה ראש המוסד במלחמת יום הכיפורים, זאת, וגם הוא, אותו צבי זמיר ביום הכיפורים, עשה את כל הטעויות האפשריות, שאם תרצה נוכל גם לדבר על זה. והמעניין לגבי השיבה לחודש, שכל הטעויות של זמיר, ושל אחרים, לא רק הוא, רק אני מדבר עליו, כי הוא קשור בלמדהי. כל הטעויות חזרו על עצמם בשבעה לחודש. אוקיי, אז אני רוצה, לפני שאתה ממשיך להגיד ש... לא, אני רוצה לסיים את המשפט. זאת אומרת, אם אותם טעויות של יום הכיפורים של 73, חוזרים ב-2023, סימן שלא הפיקו לקחים, או לפחות זה לא הוכחה מוחלטת. עכשיו לגבי העניין, עניין הטעויות, או שהיו כאלה שהיה להם עניין. כן.
אני למשל לגבי מלחמת יום הכיפורים העליתי את ההשערה, והיא כתובה גם באחד הספרים, שהייתה קונספירציה. עכשיו, מה שאתה נרמז מדבריך, ממה ששמעת מהאנשים שראיינת, שהייתה גם פה קונספירציה. כן. כן, זאת אומרת, זה שיש טוענים שהייתה קונספירציה, קטנה של החמאס, ומהצלחה קטנה זה הפך להיות לגדולה, שזה בערך אותו דבר כמו יום הכיפורים. יש דעה כזאת, יש טענה כזאת. הטענה הזאת מבוססת על כך שלא יכול להיות שהם לא עשו שום דבר. זה שהם לא עשו שום דבר, אבל מול הטענה הזאת יש טענות אחרות. ואחת הטענות היא למשל, שהם נתקפו בהלם, וכשאתה מופתע, ומופתע מאוד, שהם היו בטוחים שהחמאס מורתע, והיו בטוחים שהגדר שהם שמו שם, שלא שווה שום דבר, היא תעצור אותם, כי היא חכמה, ויש בה ירי אוטומטי וכיוצא באלה, והתברר שכמה טרקטורים הפילו אותם, הם פשוט היו בהלם. עכשיו, אני לא יודע אם אתה אישית היית בחיים פעם בהלם, אבל כחוקר נתקלתי בהרבה אנשים של הלם קרב וסוגים אחרים של הלם. למשל, הרמטכ"ל וראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, מאז מלחמת העצמאות היה בהלם קרב, וזה חזר אליו לפני ששת ימים. והוא באמת לא תפקד, הוא לא תפקד והוא שפז. זאת אומרת, עכשיו אני לא בא ואומר שהרמטכ"ל או ראש הממשלה היו בהלם, אלא יש טענה כזאת. עכשיו, את הדברים האלה צריכים לבדוק. אם אני מדבר על מלחמת יום הכיפורים, או אני מדבר על למדי, זה בדיקה של עשרות שנים. אם אנחנו מדברים על השיבה לחודש, כל האנשים שהעלו את הטענה הזאת, העלו את הטענה כי זה הגיוני. אבל הגיוני, יש הרבה דברים הגיוניים שסותרים אחד את השני. לשים על השולחן משהו, כמו שאומרים, אקדח מהשן, לשים על השולחן הוכחה ניצחת, עד היום לא ידוע לי שעשו את זה, אבל אני פתוח לזה. תשמע, אמרתי לך, אני בעצם מוביל, אני נחשב למוביל, את התזה שהייתה קונספירציה ביום הכיפורים. עד כדי כך שהיה יהודי אחד, קיים עד היום, אחד בשם אבירם ברקאי, שהוציא ספר, ספר שלם, על זה שאורי מילשטיין טועה, מזה שהוא טוען שהייתה קונספירציה. איזה קונספירציה הייתה ביום כיפור לדעתך? היה, הקונספירציה הייתה, אני לא אומר שהייתה, אלא אני... לא, אולי. מה שכתבתי, השערת הקונספירציה. כן. הרי תראה, קונספירציה זה לא דבר שאתה יכול להריח, לא דבר שאתה יכול למשש. זה משהו תודעתי. זה תיאוריה. זה תיאוריה שמסבירה. זאת אומרת, אני בא ושואל את עצמי, קרה משהו היום ונורא ביום הכיפורים? במובן מסוים יותר מה שבשבעה לחודש, חוץ מדבר אחד, שהיינו אז חברה קשוחה, ואנחנו היום חברה רכרוכית, שהדבר העיקרי שיודעים זה לבכות ולילל. זה החברה, אולי בגלל יום הכיפורים ומה שקרה, הביא אותנו לקריסה מוחלטת של הקשיחות שהיא מחייבת חברה לוחמת. היום אנחנו לא חברה לוחמת, אנחנו חברת נמושות, אני מדבר על החברה הישראלית. בכל מקרה, וזה אני מדבר על נמושות, לא כי אני ימני או שמאלי או משהו כזה, כי אני בודק בהיסטוריה חברות במלחמות. אז אנחנו יותר דומים לצ'כיה או לפולניה במלחמת העולם השנייה, מה שלאנגליה נניח. ואני הייתי רוצה שאנחנו נתפקד כמו אנגליה ולא כמו צ'כיה או פולניה, שאחת קרסה תוך כדי מלחמה והשנייה עוד לא התחילה מלחמה. בכל מקרה, זאת אומרת פחדנות בקיצר. ואנחנו חברה פחדנית באמת. ולזה יש ביטויים במלחמה הנוכחית ובוויכוחים בחברה. אבל לגבי מלחמת יום הכיפורים, השערה של הקונספירציה, יש שתי השערות על יום הכיפורים. אחת מהן זה הקונספציה,
שהיא גם בשבעה לחודש, וזה הקונספציה, מי שהמציא את זה, לא את המילה, אלא את המושג הזה לגבי המלחמה, זה ועדת אגרנט. עד ועדת אגרנט לא דיברו על הקונספציה, אם כי דיברו על הקונספירציה תוך כדי המלחמה, אז יש אפשרות של קונספציה. ומה אומרים בקונספציה? שהקונספציה הייתה שמצרים הורתעת, שחיל האוויר הישראלי מרתיע את מצרים. זאת הקונספציה. איך אתה יכול להוכיח את זה? ראית, שמעת, אבל זה יכול להסביר כמה דברים. אני באתי עם העניין הזה של הקונספירציה, ואני בעצם מוביל את זה. זה שלא שמעת עד עכשיו, זה בכלל מעניין, כי אתה ראיינת 1,500 איש, אז בסוף מישהו אמר לך, תדבר עם מילשטיין. זה מה שאתה סיפרת לי, לא שיש לי טענות. בכל אופן, השאלה נשאלת לגבי מלחמת יום הכיפורים, מה מסביר יותר את מה שהיה? האם מסביר הקונספציה או הקונספירציה? לגבי הקונספציה, אין הוכחות. יש איזושהי טענה שהייתה קונספציה, אף אחד לא ראה, לא שמע, וזהו זה. לגבי הקונספירציה יש הוכחות. ומה הן ההוכחות בין היתר? יש הרבה הוכחות לזה. אבל מה ההוכחות בין היתר? נקרא רק הוכחה אחת אני אתן לך, את השאר אתה יכול לקרוא בספר שנקרא ניצחון בסבירות נמוכה, שיצא על ידי קבוצה שאני הקמתי ומארגן, הפורום לאזרוח תחקירי קרבות הפקת לקחים, שב-22 לאוקטובר הייתה הפסקת אש. הייתה הפסקת אש. הפסקת אש, לא נלחמים, ואנחנו הרי בתור הומניסטים מעוניינים בהפסקת אש, מעוניינים בשלום, הרי החלום הרטוב שלנו כציונים וישראלים זה שלום, לא מלחמה. פתאום, למחרת ב-23 אנחנו תוקפים והולכים והולכים ומחתרים את תעלת סואץ. מה קרה למוסריים האלה עוד בתקופת שלטון השמאל, השמאל בכל אופן מפלגת העבודה או מפאי, פתאום מתחילים. מה מתברר? מתברר שקיסינג'ר ב-22 לחודש היה פה ונפגש עם ראשי הצבא, ואני לא יודע מה הוא דיבר איתם, את המסמכים לא ראיתי, לא בטוח שיש. אבל כשצהל תקף שגריר ישראל בארצות הברית, נפגש עם קיסינג'ר. ואיך אני יודע את זה? כי קיסינג'ר כתב את זה בספרו, יש לו ספר על מלחמת יום הכיפורים. זאת אומרת, מה הוא עשה ביום הכיפורים, מה הוא אמר. ומה הוא מספר קיסינג'ר? שים לב. הוא כמעט מודה, הוא כמעט מוכיח שהייתה קונספירציה. בא אליי השגריר, ואמר לי, ודיברנו, אז אני אומר לו, איך יכול להיות, הוא אני אומר לו, שהייתה הפסקת אש, ובהיסטוריה אין דבר כזה, יש הפסקת אש, לא תוקפים עוד פעם, מה תקפתם? אומר לו השגריר, אני מרים טלפון לגולדה מאיר, ראש הממשלה, וגולדה מאיר, ואני אומר לה, מה אמרת? אז שים לב טוב. קיסינג'ר אומר, לא, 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 אל תעשה את זה. תמשיכו, ונראה איך זה יתפתר. זה מיד מחייב אותך לתת לזה הסבר. אבל יש לזה עוד הרבה הוכחות אחרות. ובין היתר, אחד הדברים, קודם כל הקונספירציה הייתה בין קיסינג'ר, סעדת, דיין ואו גולדה או שניהם. עכשיו יש לנו הרבה מאוד הוכחות שקיסינג'ר נפגש עם היועץ הביטחוני של סעדת כמה פעמים, ובין היתר, ויש על זה אפילו כבר עדויות ומסמכים, ובין גם של מצרים, גם של ארצות הברית, וגם אחרים שהגיעו לפה ולשם. ובגדול, אתה יכול להגיד פחות או יותר, נגיד, 3/4 שנה לפני המלחמה, ואומר לו היועץ הצבאי של סעדת, אנחנו היינו רוצים להגיע להסדר, לקבל את כל סיני. מה אומר לו קיסינג'ר? לא תקבלו את כל סיני, אם לא תשיגו ניצחון צבאי. מעניין, לא? מעניין, זאת אומרת
שקיסינג'ר דוחף את זה, הידין שלנו, עוד יהודי נוסף לכל, דוחף את מצרים להתחיל במלחמה. עכשיו, אתה מסתכל ורואה שיש לך את כל הנתונים. תשמע, מה שקרה בשישה לחודש, מה שאנחנו יודעים זה מעט מאוד. דבר אחד שהחמאס הפעילו סימים ישראלים בטלפונים הסלולריים שלהם, ודבר שני שהם נכנסו לתוך המנהרות. אתה יכול להגיד, יש לזה הסבר כזה, הסבר אחר. לנו כל הנתונים כולם היו שהם מתחילים במלחמה. ואני אחבר, זה דבר ארוך שאין טעם, אפשר רק על זה לדבר אולי שלוש פעמים. זה צריך לקרוא פשוט. עכשיו, שראית את הכל וידעת את הכל, ואתה השארת בתעלת סואץ חיילים ליגה זין, זאת אומרת חיילים שאפילו לא עברו יתירונות, אלה שישבו שם בתעלה, כל זה מעלה שאלות. עכשיו, את השאלות האלה, אני חוזר להתחלת הסבר שלי, מסבירה הקונספירציה ולא מסבירה הקונספציה. זהו. אוקיי. בסדר, בואו רגע נעבור לנושא אחר לגמרי. בא לי למשוך אותך לנושאים אחרים, לא הנושאים שכל הזמן שואלים אותך וכתבת ואמרת ועשית. בואו אני ככה אתחיל לדבר ונראה איך אתה, איפה השאלה פה. אז אני חוזר אחורה ל-1900. 1900, 1900. אני לא יודע, היו פה אנגלים, אוטומנים, נגיד שהיו פה אוטומנים, ואז זה התחלף למשטר האנגלי, וכשהיו פה אנגלים, אז היה פה ערבים, כפי שאנחנו יודעים. סבתא שלי במקרה חיה, היא בת 98, יותר גדולה ממך, והיא פולניה, והיא דוברת ערבית שוטף. למה? כי היא נולדה ב-1926, והיא גרה בחליסה בחיפה עם ערבים, דברת ערבית כי השכנים שלה דיברו איתה ערבית, עד היום היא מדברת ערבית, ואז מ-26 עד 48 היא חיה עם ערבים, היא אומרת, עד היום היא טוענת שזו הייתה התקופה הכי מדהימה בחיים שלה, אנשים טובים שעזרו להם, היא תמיד אומרת, הם עזרו לנו. שאלתי אותה, סבתא, מה זאת אומרת עזרו לנו? עזרו, הם היו הרוב, אנחנו היינו המיעוט, והם עזרו לנו עם כל מיני דברים שקשורים לחיים, וזה, וחיינו בהרמוניה והיה נהדר. ואז היה 48, עכשיו מה ב-48 הבנתי שהיו איזה 800 אלף ערבים, פלסטינאים בזמן הזה, בישראל, והייתה מלחמה... מיליון ורבע. וב-48 הייתה מלחמה שישראל, היהודים ניצחו את הערבים, וכתוצאה מזה הערבים שחיו פה בתוך ישראל, באשקלון, בתל אביב, בצפון, במרכז, בנתניה, בחדרה, מלא, היו 500 כפרים ערביים, אם אני לא טועה, שנכחדו, כי עוד פעם, כי הם הפסידו, אז ככה זה במלחמה שאתה מפסיד, אז איפה שגרת, הגלו אותם מהכפרים שלהם, בין נתניה לחדרה לתל אביב לחיפה וכל המקומות האלה בישראל, שרפו את הכפרים, גמרו אותם, והם ברחו לעזה, ברחו למדינות אחרות, וכמובן עד היום אנחנו יושבים על הקונפליקט הזה. מה העמדתך בכל הסיפור? קודם כל, שמע, אני חושב שאתה התחלת ב-1900, ב-1901, ברוסיה, בפולניה הייתה אז חלק מהאימפריה הרוסית, אז גם בפולניה, היו פוגרומים. ואז התארגנו קבוצות להגנה עצמית. זאב ז'בוטינסקי, בן 21, בא לראש קבוצת ההגנה העצמית, שנקראת ירושלים באודסה, ואמר לו כך, אנחנו בארץ ישראל רוצים לבנות מדינה, אבל גרים שם אנשים, והאנשים האלה לא חשוב עכשיו מה יחסם, מי מגיע, לא מגיע, לא ירצו שמישהו אחר יבנה שם מדינה, ותהיה מלחמה. זה לא קשור לסבתא שלך ולחוויות האישיות שלה, זה תפיסה כוללת, בטוח שתהיה מלחמה. אז מה אני מציע, ז'בוטינסקי בן 21, עורך דין, לא עורך דין, אבל למד משפטים באיטליה. אני מציע שבכל קבוצות ההגנה העצמית באימפריה הרוסית, כולל פולניה, אולי ההורים של הסבתא שלך, ילמדו את נושא החשיבה הצבאית, הוויית צבא והמלחמה. אבל זה היה אחרי שמרקו ברוך, מרקו ברוך ב-1882, עוד לפני הרצל, בא לברלין,
אמר ורצה להקים בברלין אקדמיה צבאית יהודית. למה אקדמיה צבאית יהודית? כי אני, מרקו ברוך, ציוני, כי ציונות הרי הייתה לפני הרצל, והציונות רוצה להקים מדינה יהודית בארץ ישראל, ותהיה מלחמה, אז צריך שבמלחמה הזאת אנחנו נדע לעשות את הדברים בצורה יעילה ביותר. ואי מי הכי הכי מבין בצבא הגרמנים, מה שגם נכון. באותו מעמד של הדיון על הנושא היה אחד בשם סטודנט לכימיה חיים ויצמן. וויצמן לעג לו ואמר מה פתאום ולמה ואתה רוצה מלחמות ותם עידן המלחמות, כי לפני מלחמת העולם הראשונה כמו אחרי מלחמת העולם השנייה הייתה תפיסה פרוגרסיבית, זאת אומרת תם עידן המלחמות, לפחות נקרא לזה באירופה. אז מרקו ברוך, שאף אחד כמעט לא שמע את שמו, לעג לו, אבל טוב, שמע, כל הנושא הזה של המלחמות בין היהודים לערבים, כחלק מן השאיפה הציונית, זה מוטבע בעניין, זה מוטבע. מה שנוגע לידידות של הערבים, הערבים באמת, זה, יש בהם כל מיני כללים, כמו הכנסת אורחים נניח. אז אפילו אם אתה האויב הכי גדול שלהם, אבל אתה הולך בדרך ומגיע להם, יש להם מצווה, מצווה דתית, להיות להכנסת אורחים. והם ביניהם ככה, יש להם את התרבות שלהם. אבל, כשאתה מדבר על התקופה לפני הקמת המדינה, אז לפני הקמת המדינה היו מוראות 2021, שבין היתר נרצח שם הסופר יוסף חיים ברנר. היו מוראות 29, שבין היתר רצחו את כל, לא כל, אבל רבים מיהודי קהילת חברון ואחרים גורשו. והיו מוראות 36-9. זאת אומרת, לבוא ולהגיד, לטעון, לפי חוויות הסבתא שלך, שהערבים היו נחמדים וטובים, הערבים היו נחמדים אליה, כנראה, והיא ידעה איך לדבר איתם, וגם היום אותו דבר. לא, לא מתכוון לזה. סבא, בוא, אני אשאל אותך שאלה. אז אני מתייחס לדברים שלך, אז אתה אומר... אנחנו הקמנו מדינה. הערבים התנגדו לה. היו בינינו ימנים, אבל אז לא קראו לזה ימנים, לאומיים, כמו בגין ואחרים, שרצו את ארץ ישראל השלמה. כי בסופו של דבר, ארץ ישראל השלמה זה גם עבר הירדן, אבל צ'רצ'יל בספר הלבן שלו, את עבר הירדן נתן למשפחה האשמית, לאבדאללה. כן, אבל אני רוצה להבין דבר אחר. בוא נשים את עצמנו בנעליים של הערבים בישראל בשנת 1920. הם פה, הם חיים. בוא נקודם לשאול את השאלה מאיפה הם באו לפה. הרי הם באו, הם היו פה מאות שנים. ואז הגיע ז'בוטינסקי וחבריו, והתחיל, ראו שיש פה עלייה, שהולכים לקחת להם את המדינה, ובסוף לקחו להם את המדינה. ואני שואל את עצמי, האם הערבי היום הממורמר, שבעצם מבקש שוויון זכויות, האם יש לו את הזכות הלגיטימית האנושית לצפות לדבר כזה או לא? או שהוא באמת שונא אותנו כי הוא שונא יהודים, וכל הערבים רוצים לזרוק אותנו לים כי אנחנו יהודים, והערבים הם הרעים ואנחנו הטובים, וזהו. ידידי, שאלת שאלה, שיהיה לך סבלנות להקשיב לתשובה. אם תרצה במה שאתה תעלה, שזה לא יהיה תחתוך את זה, אבל אל תתנהג כמו אלה מהטלוויזיה, שכשהם מראיינים מישהו, הם בעצם רוצים לשמוע את עצמם, ולא נותנים להו להשיב. הרי אתה רוצה לראיין אותי, לא את עצמך. שאלת שאלה, והשאלה הבסיס שלה היה, שהתחלת בחוויות הסבתא, שהערבים היו טובים וכו' וכו', ומה קרה להם? אז קודם כל אני בא ואומר לך, טובים הם לא היו. אבל היו כאלה והיו כאלה. אתה יכול להגיד אותו דבר על ערביי ישראל גם היום. יש כאלה ויש כאלה. באופן כללי, הם המוסלמים שקוראים לעצמם, או שבאמת פלסטינים, הם מאוד מאוד מאוד, נקרא לזה ככה, כועסים עליהם. בסדר, אני לא אומר שזה לא מוצדק. על זה אני רוצה לדבר, למה הם כועסים? אני אגיד לך את הכל, אתה תקבל, לא יודע אם שמת לב, אני עונה לשאלות, אבל בהרחבה,
מי שבא אליי צריך שיהיה לו אפשרות לשמוע. אם אין לו אפשרות לשמוע, חבל לנו. עכשיו, מה שקרה הוא, שבסופו של דבר בן גוריון ניהל את העניינים, והוא הסכים לחלוקה. והאום חילק את ארץ ישראל, חלק הילדים וחלק לערבים. הערבים לא הסכימו, זה לא שאנחנו גירשנו אותם. אנחנו, אוקיי, קיבלנו את הדין. קיבלנו את הדין למרות שרבים רבים אמרו, מה שאמרו אחרי ששת הימים גם, שלא ייתכן שעל יד נתניה יהיה קלקיליה, וזה יסכן אותנו וצריך גבולות ביטחון, כל זה היה גם ב-48. אבל המנהיג בן גוריון קיבל את הדין, ואחרים קיבלו, הייתה לו מנהיגות. הערבים התנגדו. לא רק שהם התנגדו, הם גייסו את כל מדינות ערב. וכל מדינות ערב התנפלו עלינו. עכשיו במלחמה הזאת הם הובסו. הם הובסו והם ברחו. נכון שחלק מהם גורשו. זה נכון, הרוב ברחו. ולמה הרוב ברחו? כי הם פחדו שאנחנו נעשה להם מה שהם עושים לנו ועשו לנו בשבעה לחודש. מה שהם עשו לנו בשבעה לחודש, עשה מוחמד לערביי מכה. זאת אומרת, זה נמצא אצלם בפונדמנטליזם שלהם, המוסלמי. צריך להשפיל את האויב, והשפלת האויב זה מה שקרה בשבעה לחודש, שאנחנו אומרים שזה היום ונורא וכו' וכו'. היום הזה היה כבר בפעמים קודמות. לא אצלנו, עם אחרים. בכל מקרה, הערבים נלחמו, במלחמה הזאת הם הובסו. הם הובסו, וחלק ממה שנועד להם, בעצם נכבש על ידי ירדן, שאז זה נקרא עבר הירדן. אוקיי, גם רצועת עזה לא הייתה בידינו, רצועת עזה אחרי מלחמת העצמאות הייתה במצרים, בשלטון מצרי. במלחמת ששת הימים הם הקיפו אותנו עם צבא והודיעו שהולכים לחסל אותנו. במקום לחסל אותנו הם הובסו. ואז את החלק שהיה בשלטון ירדן, אנחנו השתלטנו עליו. אחרי ששת הימים באנו אליהם, ממשלת האיחוד שגם בגין היה בה, ואמרנו לעולם ולהם, כחודש אחרי המלחמה, קחו את הכל. כשאני אומר את הכל זה מה שהאום קבע ב-47. קחו את מה שאנחנו לקחנו מכם בששת הימים. תקימו לכם את המדינה שלכם. אבל תשלימו עם קיום המדינה שלנו. עד היום, שים לב, עד היום, אהוד ברק כראש ממשלה הציע לתת להם את כל מה שנלקח בששת הימים. אהוד אולמרט גם פחות או יותר. אבל הם היו צריכים לסיים את הסכסוך. והם לא רוצים לסיים את הסכסוך. אם הם לא רוצים לסיים את הסכסוך, אז אני חוזר לז'בוטינסקי ולמרקו ברוך, שהחבר'ה האלה לא מוכנים שבארץ ישראל תהיה מדינה יהודית, זה לב העניין. ואם הם לא מוכנים, ואם הם נלחמים נגד זה, הם משלמים מחיר, וגם אנחנו משלמים מחיר, וזה בעצם מה שקורה פה. כן, ברור, אז אני רוצה לשאול אותך רגע, ואם אתה יכול לנסות לא לענות, על ידי ציטוט או הבהרה של עובדות היסטוריות, בלי עובדות, אני רוצה לדבר איתך אישית על ההרגשה שלך כבן אדם. אני רוצה שתגיד לי, אני אישית חושב שככה וככה, נראה לי זה כן, הגיוני, לא הגיוני, לא, הוא אמר ובתאריך הזה זה קרה, ואחר כך הוא אמר להוא, לא מעניין, עכשיו, ברגע זה, עד עכשיו שמענו. אז אני אשאל אותך שאלה, אם כן, למה, אם הערבים באמת לא רוצים פה מדינה, ואני שואל את עצמי למה, ונתנו להם והציעו להם מקום שאמרת, והם עדיין לא רוצים, אז אני אומר לעצמי, למה? אז אני חוזר אחורה ואומר, רגע, כנראה יש פה משהו לגיטימי, כי לפני 48 הם היו פה, בא ז'בוטינסקי וחבריו, לקחו להם, פתאום נכנסו להם לתוך הבית, עכשיו נכנסים לך, אנשים פולשים לך לתוך הבית, לאט לאט מגרשים אותך מהבית שלך, ואז הם אומרים לך, אתה יודע מה, אנחנו מוכנים שתחזור, אבל אתה תחיה רק בחדר אורחים, ובסלון, המטבח לא יהיה שלך או שלי, עדיין זה היה הבית שלהם, כל הבית היה שלהם, ופתאום באו זרים ולקחו להם אותו. עכשיו, אני מבין אז אני יכול להבין אותם, שאלת כן או לא, אתה יכול להבין למה הם בעמדה הזאת, או שזה לא הגיוני בכלל, וההתנהגות שלהם היא חסרת כל היגיון?
כמו שאמר פעם אהוד ברק, אם הייתי פלסטיני, הייתי בארגון טרור. אם אתה מבין את המשמעות. כי אתה, כמו שאמרת לי, אני גם מענה לך, אתה מלמד אותי את הסגנון. אתה אמרת, אני לא רוצה לשמוע, אני כן רוצה לשמוע, אז אני גם לך אגיד, אם אתה מבין או לא מבין. העניין הוא שאת העניין הזה ביטא כבר במאה השישית לפני הספירה, הפילוסוף היווני הרקלייטוס. המלחמה היא אבי הכל. כבר היא אותו דבר שאתה מדבר על הפלסטינים, אפשר לדבר על האינדיאנים באמריקה. ואפשר לדבר, נגיד, רגע באירופה או במקומות, היו כאלה ובאו אחרים ובאו אלה ובאו אלה, וכל ההיסטוריה כולה, כמו היום, יש לא מעט מוסלמים, חלק ערבים, חלק לא ערבים, שלאט לאט מאכלסים את אירופה. ואי אפשר להגיד שכל האירופה מאושרים מזה. זאת אומרת, יש פה משהו יסודי, אפשר להגיד היסטורי, שקשור להתנהגות האדם. אם אתה שואל אותי אם אני מבין, ודאי שאני מבין. אני יכול לדבר רק על זה. אני מבין אותה, מבין את המניעים שלהם, מבין את הכל. רק אל תשכח עוד דבר אחד. אל תשכח עוד דבר אחד. כשאנחנו מדברים על 48, היו מיליון ורבע ערבים. חלק גדול מהמיליון ורבע ערבים האלה באו לארץ ישראל אחרי הציונות, לא לפני הציונות. למה? כי הציונים הם אלה שבנו את הארץ ופיתחו אותה, ואז הם יצרו פה מקומות עבודה. ובאו אנשים ממצרים, ובאו אנשים אני יודע, סוריה ומאחורן, אז קראו להם חורנים, והם אלה שבאו לעבוד אצלנו. זאת אומרת, שאם אתה מדבר על נגיד, תחילת המאה ה-19, נניח רגע, אני לא יכול להגיד לך מדויק, אני סתם זורק מספר, היו 500,000 ערבים. נו, שמע. וכמה יהודים היו באותו זמן? זה מה, היו 30,000, לא חשוב. הנקודה היא לא זאת, הנקודה היא מי אמר שעל כל ארץ ישראל מגיע לקבוצה שרובם פלחים, אנאלפביטים, לא מתעניינים בכלל, לא בלאומיות ולא למי שייך, לא למי שייך. הם לא שלטו על ארץ ישראל אף פעם. מי ששלט על ארץ ישראל היו העות'מאנים, זאת אומרת הטורקים. ולפני הטורקים הביזנטים, ולפני הביזנטים, אני יודע, הרומאים, ולפניהם הפרסים. כך שאם מדובר על הערבים, הם לא שלטו פה, הם חיו פה. הם חיו פה, אבל אנחנו לעומת זאת, כל ההיסטוריה שלנו היא ארץ ישראל. עכשיו נראה דבר נוסף. בתקופה הזאת שלפני מלחמת העולם הראשונה, לא היו מדינות ערביות. כל המרחב כולו היה שלטון עותמני. לא היו סורים ולא היו עיראקים ולא היו ירדנים ולא היו פלסטינים. זאת אומרת, זה לא איזשהו מצב שפתאום היו פלסטינים ששלטו. הם בכלל לא היו פלסטינים, הם היו ערביי ארץ ישראל. אני מצטט לא אחרים, את עצמי. אני פרסמתי ספר גם בעברית וגם באנגלית, התודעה הפלסטינית או האומה הפלסטינית קמה ב-48, קמה בדיר יסין. למה? צריך לדבר על דיר יסין, תרצה נדבר. עכשיו, מלחמת העצמאות בין היתר היא כאילו את מה שאצלנו יציאת מצרים נניח. זאת אומרת, אם מין מיתוס מכונן, היא הנקבה. הרי הם מתחילים מהנקבה, הם לא מתחילים מראשית הציונות. היה להם נקבה. זאת אומרת, אסון, ולנו היו שני אסונות, יציאת מצרים ואושוויץ, אסונות שקשורים גם לארץ ישראל. אנחנו באנו להם, לערבים, לא לפלסטינים, לערבים, כל המזרח התיכון יש להם. אנחנו רצינו חלקת אל קטנה מאוד, והם רוצים להתיישב, שילכו והתיישבו בסוריה. אז לא הייתה, נכון שהיה נקרא סוריה. התיישבו על יד דמשק, התיישבו בערב הסעודית, התיישבו איפה שהם רוצים. לא, אנחנו רוצים פה להתיישב. אוקיי, נלחמתם, הפסדתם, התנגדתם, תשלמו את המחיר. יש בעיה נוספת, והיא עניין הפליטים.
נכון להיום, רוב הערבים הפלסטינים הם פליטים. עכשיו אתה שואל את עצמך, הם היו פליטים לפני 75 שנים, אבל רק הם היו פליטים. היו גם צ'כים פליטים, היו גם גרמנים פליטים, היו גם פולנים פליטים. כל הזמן היו מלחמות, אנשים עברו ממקום למקום. והפליטים התיישבו ונעשו תושבי המקום הזה. פתאום תופעה חדשה. יש פליט שגם בנו פליט, ובן בנו פליט, ובן בנו ונכדו וכיוצא באלה. זאת אומרת, בין היתר, במקום כשהם עברו נניח לירדן, לא אף, או כשהם עברו לסוריה לא נעשו סורים, וכשהם עברו למצרים לא נעשו מצרים, והרי רצועת עזה הייתה בשלטון מצרים, הייתה כאילו חלק ממצרים, שיהיו מצרים. הם שימרו את הפליטות, והעולם עזר להם. איך הוא עזר להם? שהוא קבע איזשהו מוסד שכל הזמן יממן אותם, ואז הם הפכו להיות, נגיד שהפליטים כולם כולם ביחד, נניח היו משהו כמו מיליון, פתאום המיליון הזה, כל הפליטים ביחד, זה אני יודע, 5 מיליון, 6 מיליון, אבל זה לא פליט, זה הבן והבן והבן. אז אם אתה מושך את הדורות, אז גם אנחנו היינו פה, אנחנו היינו פה לפני 2000 שנה, והבן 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 והבן, וחוזרים לפה. אבל כל הדברים האלה, ידידי, זה קשקושים. מה שחשוב באמת, זה למי יש יכולת לממש את מטרותיו. לנו הייתה יכולת לממש את מטרותינו להקים מדינה יהודית בארץ ישראל. יכול להיות שלא תהיה יכולת להמשיך לקיים אותה והמדינה תיגמר, תהרס. והיו כאלה שחזו שלא תהיה לנו, שאפילו אם תהיה לנו יכולת, לא תהיה לנו יכולת להחזיק מעמד. גם את זה, כמו אחד העם נניח, שהיה מראשוני הציונים, אבל לא רצה, היה נגד הקמת המדינה, ולא רק הוא, מרטין בובר, קבוצת מן היסוד ואחרים. הערבים התנגדו, אבל הם לא התכוננו למלחמה, הם לא התכוננו למאבק, הם לא התכוננו לכלום. ומדינות ערב גם כן לא. ומדינות ערב גם פחות או יותר זמן לא רב לפני זה, קיבלו עצמאות בכלל. עד אז היה להם שלטון. כן. צרפתי, ואז נלחמנו, ניצחנו, והם לא משלים. אז שאלה אליך, אז בואו נקפוץ לפתרון. זה שהם כועסים עלינו, בוודאי שהם כועסים. גם אם אני הייתי כזה, הייתי כועס, אם הייתי פלסטיני נניח. אז בואו נחשוב על הפתרון. אז העובדות בשטח הן, שיש לך 2 מיליון ערבים בישראל, ויש לך עוד, לא יודע כמה, 2 יותר ביהודה ושומרון, ערבים שהם חיים תחת כיבוש של היהודים, ויש לך את הערבים בעזה. וכולה, זה 7 מיליון ערבים, שהם פה, ואם זה צודק או לא צודק, הם פה. והשאלה, מה הפתרון? עכשיו, אנחנו ראינו שמלחמות ומלחמות וטרור לא פתר את הבעיה, אז אני מציע פתרון פשוט, מדינה אחת, מהנהר עד הים, על כל אזרחיה, בשוויון מוחלט, יהודים וערבים. נראה לי זה יפתור את הבעיה, לא? אחרת אנחנו נחיה על חרבנו לעולם. ומי כמוך כחוקר מלחמות יודע את זה, וחוקר מחדלים. נשמע, לפני שאני אגש לנושא עצמו, מבוא על מה שאמרת. האם אתה או מישהו אחר ספר שיש 7 מיליון? הרבה פעמים מתברר שאלה שמתים, נרשמים בכאלה שמקבלים את הכסף בשל הפליטות. ב' הם מפרסמים כל מיני דברים, והפרסומים שלהם הם לא תמיד אמינים אלא הם חלק מהמלחמה הפסיכולוגית. לכן יש טענות למשל, שברצועת עזה בניגוד למה שנאמר, שהיו שם איזה 2-2.5 מיליון, ועכשיו יש 1.5 מיליון רק ברפיח, יש טענה של אנשים שעוסקים גם כן בדמוגרפיה, שלא יותר מ-700,000. מה שנוגע ליהודה ושומרון, אותו דבר. זאת אומרת, באים ואומרים 2.5 מיליון, יש כאלה שטוענים, אולי... אז בוא נגיד שזה חצי, זה לא 7 מיליון, נגיד שזה 2.5 מיליון, אוקיי? זה לא העניין, נגיד שזה 1.1 מיליון, אוקיי? עדיין זה מיליון, זה עדיין אנשים חיים בשר ודם. את השאלה שלך הבנתי. אלא מה? צריך פחות או יותר, אני לא אומר שצריך לתייק, בין 1 ל-2 או בין 100,000 ל-120,000,
אבל צריך בכל זאת להבין שבין 7 מיליון לבין 2.5 מיליון יש הבדל. אז אל תגיד לי נגיד, זה לא נגיד. עכשיו, אבל ברור שמה שמעניין את רוב הישראלים, כולל אתה, כמו שאני מרגיש לפי דבריך או מפרש לפי דבריך, מה שאת רוב הישראלים מעניין זה להגיע להסדר או להגיע לשלום. אז אני בא ואומר ככה, קודם כל עקרונית, שלום לא יהיה אף פעם בשום מקום. האדם הוא בעל חיים לוחמני, וכמו שחשבו שאחרי מלחמת העולם השנייה באירופה לא יהיו מלחמות, מתברר שיש מלחמות, כל נושא אוקראינה. ונושא אוקראינה זה לא רק בין רוסיה לבין אוקראינה, אלא בזה משתתפים גם ארצות הברית וגם מערב וגם כל מדינות נאטו והגוש האירופי המשותף וכו'. זאת אומרת, מלחמות כל הזמן קיימות. למה מלחמות קיימות כל הזמן? על זה באמת יש לי תיאוריה, אבל זה אתה תצטרך לשאול אותי, כי אחרת אני אצבן אותך ואתחיל להסביר לך דבר, שכפי שאתה אומר, אתה בין כה יודע או שאני מצטט אחרים, אוי ואבוי. עכשיו, לגבי הפתרון. אני סבור, אם אתה למשל, אני לא בטוח שקראת את התנך כולו, אבל אם היית קורא את התנך, היית רואה שתמיד יש מלחמות. נגיד שהתנך מתאר בערך מאברהם אבינו, ועד חורבן בית שני. בין אברהם אבינו לחורבן בית שני, זה בערך 2,000 שנה. ובאלפיים השנים האלה היו כל הזמן מלחמות. יותר מזה, יש איזה סיפור על גן עדן. והסיפור על גן עדן, בעיניי, זה משל למעבר מצייד וליכוד, לייצור מזון ויישובי קבע. ומה קרה מיד בתנך? מה מסופר? המלחמה בין רועי צון לבין יושבי קבע, שזה קין והבל, מיד הייתה מלחמה. אברהם אבינו בא לארץ ישראל, פרק י' ספר בראשית, ובאו לפה מלכי הצפון, חזרו בחזרה לדמשק, רדף אחריהם, ועשה מה שעשה. זאת אומרת, קודם כל צריך להבין את היסודות, את אבני היסוד, לא רק לדעת בדיוק מה קרה אתמול או שלשום, כי זה מה שמעניין. זאת הסיבה לזה שאנחנו לא מבינים איך לנהל את המלחמות, כי אנחנו לא מבינים את המהלכים היסודיים. לכן, אם אתה שואל אותי, כמו שאומרות כל מיני שדריות, הלעולם תאכל חרב ומתחילות לפקוט? כן, לעולם תאכל חרב. אבל, כמו שלערבים, אגב, דין מוחמד נקבע בסייף, יש להם את הפתגם שלהם. זאת אומרת, אם דין מוחמד נקבע בסייף, מנקודת מבט התרבות המוסלמית, לעולם תאכל חרב, עד שכולם יהיו מוסלמים. אבל רבים לא רוצים להיות מוסלמים, אז תאכל חרב. עכשיו, אני בא ואומר ככה. יש מושג ערבי שאנחנו משתמשים בו לפעמים, שזה הודנה. זאת אומרת, לא שלום, אבל הסדר. מה הצרה? שכשיש הסדר אחרי מלחמת העולם הראשונה, באה מלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, אתה צריך לקחת בחשבון, שאפילו אם יש שלום, או תהיה הרתעה, הם יכולים, זה יכול ליפול הכל. לכן, אז, עכשיו תשמע, אנחנו עשינו את הסכם אוסלו. אלה שעשו את הסכם אוסלו, ואלה שתמכו בהסכם אוסלו, מה כתוב בהסכם אוסלו? שאת כל הדברים שאנחנו מתווכחים לא נעשה יותר בצורה של כוח, הפעלת כוח ומלחמה. היה הסכם אוסלו, נפל. אז אתה בא ואומר צריך לעשות איזשהו הסדר. מה אתה מציע בעצם? לא אתה, יש אתה לא יחיד. שנעשה מין מדינה אחת שכוללת גם את תושבי ארץ ישראל, מדינת ישראל שזה לא רק יהודים, זה יהודים וערבים ו... וגם אחרים ישנם פה, דרוזים, לא בדיוק ערבים, ואת כל הערבים. לא בלתי אפשרי. אלא מה? זאת לא המטרה של הציונות, וזה בניגוד לדעתם של רוב היהודים תושבי ארץ ישראל. רוב היהודים תושבי ארץ ישראל, לא מדבר עליך, כי אתה כבר את זהותך הצגת,
אבל יש אחרים, עובדה שבבחירות הם אלה ש... אתה אומר שזה לא בלתי אפשרי, אז אני רוצה לדבר איתך, אורי מילשטיין, באופן אישי. אני בוא עונה תתאר לי פנטזיה. אל תתקן את הסגנון שלי, כי אם תתקן, נגמר הסיפור, אל תתקן אותי. אני מדבר בסגנון אני שלי. אני שואל אותך שאלה. אתה לא שואל, אתה מתקן. איך תקרא, מה תקנת? אני שואל אותך, בוא רגע נפנטז על, על המדינה אני, הבנתי, הזאת, הבנתי. שאתה אומר שהיא אפשרית. אז איך? אז איך פיזית זה יקרה? לא... כי תראה. חוק השבות, לא חוק השבות, ערבים שהם פליטים, נחזיר להם את הבתים שלהם באקו ובזה, בוא נחשוב שנייה קריאיטיבית, איך זה יכול להיות? עזוב את הרוב, מה הרוב חושב? אתה ואני בין כל לא נחשוב ביחד, כי אין לנו יכולת של שיחה אמיתית. זה אני, ככה אני מרגיש, אתה שואל תרגש אותי, איתך אין לי מה לדבר. אבל אתה שואל שאלות, אני עונה. ממש לעשות ציור מוחות שלך ושלי על איזשהו עניין, אי אפשר בעיניי. אבל אחרי שאמרתי לך את זה, אני אומר לך, אתה שאלתי שאלה, ואתה מעלה אפשרות של מדינה אחת לכולם. ואני אומר לך, אתה פשוט לא מבין או לא מקשיב מה עונים לך. רוב היהודים תושבי מדינת ישראל מתנגדים. אז אם רוב היהודים מתנגדים, תחשיב טוב וסוף סוף הגיע שתבין מה אומרים. אם רוב היהודים מתנגדים, זה לא ריאלי. אז למה אמרת לא... שזה לא בלתי אפשרי? זה לא ריאלי. למה אמרת שזה לא בלתי אפשרי? אוקיי, אני אומר שבאופן עקרוני, כן. באופן עקרוני לעשות מדינה שבה כל מי שחי פה יהיה במדינה, באופן עקרוני היו דברים כאלה בהיסטוריה. אז אני רוצה לדבר על זה. תמשיך לדבר בינך לבין עצמך, אתה שואל אותי, אז אני מדבר מה שאני חושב. היו אנשים שהעלו את זה כבר לפני הקמת המדינה. הרוב התנגדו. זה לא אומר, תקשיב טוב שתבין גם את זה ואל תשאל אותי קשקושים, שבעתיד זה לא יהיה. יכול להיות שבעתיד זה יהיה. יכול להיות שזה לא יהיה. כשאני אומר שזה אפשרי, אני בהחלט יכול להניח שבאיזשהו שלב, מכל מיני התפתחויות שיהיו, אחת ההתפתחויות, למשל, שחלק גדול מהדתיים יהיו חילוניים כדוגמה. דתיים לאומיים לפחות, כי לגבי החרדים אולי אפילו זה פתרון מבחינתם יותר טוב מה שהיום. אבל אם מדברים על הדתיים הלאומיים או על המסורתיים, שזה הרוב במדינה, דתיים לאומיים ומסורתיים, אם אנחנו מדברים עליהם, אז יכול להיות שזה ישתנה אצלם, ויכול להיות שהם בעצם יקבלו את התרבות, נקרא לזה, הליברלית, דמוקרטית, ש... מכנים אותה גם פרוגרסיבית. אי אפשר לדעת. עובדה שבעבר באנגליה זה לא היה, והיום כן, יש פרוגרסיביות, או מערב אירופה, אבל כך בחשבון, שנכון להיום, לרגע זה, באירופה יש, כמו שאמר הפילוסוף, אתה סלח לי שאני מביא דברים בשם אמרם, כי הזהרת אותי, אבל כמו שאמר הפילוסוף הגרמני הגל, שלכל תזה יש אנטי תזה, ההתפתחות היא דיאלקטית, היא ככה, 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 היא לא בקו ישר. ולכן, היום למשל, יש דווקא התחזקות של הלאומיות במערב אירופה. יש דבר כזה. עכשיו, אצלנו ההפך, יכול להיות שתהיה התחזקות של הליברליות הדמוקרטית, האינדיבידואליסטית. יכול להיות. נכון להיום, האפשרות הזאת היא לא ריאלית. Okay. אבל היא לא ריאלית לא מהבחינה שרק שהיהודים, היא גם לא מהבחינה ריאלית מהבחינה של הערבים. הבנתי את התשובה ואהבתי את התשובה, כי התשובה שלך הייתה ריאלית והגיונית, וזה לא היה תשובה של הערבים שונאים אותנו ואנחנו שונאים אותם, וזה בחיים לא ייפטר, זה משהו כזה. אז אמרת משהו מאוד ענייני ומאוד מעניין ומאוד הגיוני, ואני סבבה עם זה. עכשיו רק לסיום, כי זמננו כמעט תם, מה זה פרשת קטר גייט? תראה, פה אתה הכי טוב שלא תדבר איתי, אלא תדבר עם אלי וייס, שהוא זה שאותו ראיינתי. הבנתי, אוקיי. לא, אמרתי יותר טוב, אבל כיוון ששאלת, אז אם אתה לא, אפשר להגיד, תערוך את זה ותוציא... אני לא עורך כלום, אני לא עורך. אף פעם, זה קטע אצלי בללא צנזורה, שזה ללא עריכה, כמו שצולם, אלא אם כן במקרה קרה פעם שמישהו התעטש ויצא לו סמוך את המאף, אז עשיתי לו טובה והורדתי את זה, אבל חוץ מזה אני לא עורך כלום. שמעתי, קטר גייט זה
קשור לממד החמישי, וזה קשור לפרשת הרוגלות, וזה קשור להייטק. ובכן, ההייטק בין היתר הגיע לשלב בהתפתחות שלו, שאתה יכול לרגל אנשים, נגיד, להקשיב לאינטרנט של הנייד שלהם, ולראות את הוואטסאפ שלהם, ויכול אפילו שימו את הכל, את הכל הוא מחק, אתה בכל זאת יכול להגיע לזה. ואני לא נכנס לזה כי אני לא איש טכני. אז אני אומר, יש בישראל היום, ויש טענה שהתחום הזה של הסייבר, אנחנו מובילים בעולם. יש טענה כזאת, ואם לא אנחנו מובילים, אז אנחנו באמריקאים מובילים. אז אני אומר ככה, אנחנו פיתחנו רוגלות, ובין היתר אחד האנשים שהתעסק עם רוגלות, זה בני גנץ. והוא התעסק עם רוגלות, בחברה שנקראת הממד החמישי, שאותה הוא מחר למשטרה, וזה סיפור שלם. מתברר שבין היתר היה מסע ומתן, כולל כספים, כולל לא עברו כספים, את הרוגלה הזאת, שכאילו עמדו לפתח בממד החמישי, מכרו כאפשרות לקטר. זה הכל. בסופו אוקיי. של... זה הכל. זה הכל. זאת אומרת, עכשיו, כיוון שקטר, לא מעט אנשים חושבים שהיא מדינת אויב, זאת אומרת, היא ידיד של איראן, והיא שיעית, והיא עזרה לחמאס וכיוצא באלה, אז אתה הולך ונותן למדינת אויב ולמדינת חצי אויב, איזה מין נשק שהוא נשק סייברי, כן. שאתה צריך לשמור אותו לעצמך. ברור. וזה, למה גייט וכו' וכו'? כי היו עוד גייטים, והתברר שאנחנו גם בין היתר, בתקופה מסוימת, מכרנו נשק ואמצעי לחימה לאיראן ממש, לאיראן השיעית, ומכרנו דברים סודות לסין, ומכרנו לרוסיה, ורוסיה העבירה, סליחה, לא לרוסיה, להודו, והודו העבירה את זה לייצור רוסי. זאת אומרת, יש פה כל מיני פרשיות שבצורה של כדי להרוויח כסף, אתה מוכר לאויב או מעביר בצורה שעוברת לאויב את הסודות הצבאיים שלך. אהה, ברור. וזה פחות או יותר מה שאלוף, ניצב משנה אלי וייס, התראיין על ידי. אוקיי. תשמע, מעניין ביותר, זמננו תם, אז רציתי לי לסיום לשאול אותך אם יש לך איזה מסר שאתה רוצה להעביר לצופים ולא צופות? יש. הלב של כל השרידות, אני אומר, הבסיס שלנו, העיקרון שלנו, של כל מה שקיים, ולא רק של בני אדם, אלא של בעלי חיים, צמחים ודומם, זה הנטייה להמשיך ולהתקיים, וכיוון שיש איומים לנטרל איומים. וזה נקרא עקרון השרידות. אתה רוצה לשרוד ואתה כל הזמן מאוים. כיוון שאתה מאוים, אז אתה צריך לנטרל את האיום. אבל כשאתה נטרל את האיום, אתה עושה את זה לא באופן הטוב ביותר, לא באופן האופטימלי. וכיוון שאתה לא עושה את זה באופן האופטימלי, אתה צריך לחקור את הליקויים שלך ולהפיק לקחים. ובני אדם לא מפיקים לקחים. למה הם לא מפיקים לקחים? כי אם הם בשביל להפיק לקחים צריכים לחשוף ליקויים. אבל ליקוי הוא איום, כי אם אתה חושף את הליקוי של הרמטכ"ל, אתה מאיים עליו. אתה חושף את הליקויים של ראש ממשלה, אתה מאיים עליי. אתה חושף את הליקויים שלי בשיחה איתך, אתה מאיים עליי. ואני חושף את הליקויים שלך, אני מאיים עליך. זה בצחוק. עכשיו, רק בשביל להבהיר את הנקודה הזאת ברמה הכי נמוכה. כיוון שכך לא מפיקים לקחים. אם לא מפיקים לקחים, המערכת מדרדרת. ואם המערכת מדרדרת וכל המערכות בהיסטוריה בשלב מסוים קרסו, בכל אופן המערכות הפוליטיות, וגם האחרות, אפשר להגיד, גם הכלכליות, אבל אני מדבר עכשיו מערכות פוליטיות צבאיות, וצבא ופוליטיקה הולך ביחד, כי הצבא זה הזרוע האלימה של המערכת הפוליטית, זה השרירים שלה. אם אנחנו רוצים לשרוד, אנחנו צריכים להגיע למצב שנוכל להפיק לקחי אמת,
לא מיתוסים, לא סיפורי מעשיות, לא אגדות. וכדי להפיק לקחי אמת, אנחנו צריכים בשלב ראשון להבין שזה המצב. רק את זה, אם נבין שזה המצב היסודי, גם של השבעה באוקטובר וגם של יום הכיפורים, יש סיכוי שאנשים יחשבו איזה פתרון לתת. ואני טוען טענה נוספת, שכל מה שאנשים אומרים או חושבים, לא חשוב מה, הכי פנטסטי, אפשר לעשות אותו. נהדר. זה המסר השני. כי זה שני מסרים שהם ברמה פילוסופית, כיוון שיש לי תואר שני בפילוסופיה, ורציתי שיהיה לי גם תואר שלישי, אבל זרקו אותי מהחוג לפילוסופיה, וכל מקום שבו הייתי זרקו אותי משם. ולמה זרקו אותי משם? אתה יכול לבד להעריך לפי סגנון הדיבור שלי. זה, זה, זה סגנון שאנשים לא אוהבים. פה זה ללא צנזורה, אני מזכיר לך. אז כל סגנון דיבור הוא מקובל. הבעיה היא לא הסגנון, אלא התוכן. זאת אומרת, התוכן שלי, כמו שבעצמך אמרת, חושף ליקויים. וברגע שאתה חושף ליקויים, אתה מאיים. וברגע שאתה מאיים, אתם אומרים, אנחנו מעריכים אותו, אבל לא בבית ספרנו, לא בחוג שלנו, לא במקום, עוד שאנחנו מעריכים אותו. כן, אוקיי. המחיר שמשלמים שהמערכת קורסת. כמובן. דוקטור אורי מילשטיין, היה לי פשוט תענוג לשוחח איתך, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה לך. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.